אלדן רינג מהווה נקודת כניסה מצוינת לז'אנר מאתגר, אך עדיין שומר על רמת קושי מספקת לשחקנים מנוסים. עם עולם פתוח בניחוחות של Breath of the Wild, מערכת קרב מוכרת אך משודרגת, ואפילו סוס לרכב עליו, אלדן רינג הוא כנראה הטופ של סדרת הסולס, ומשחק הסולסבורן המדובר ביותר בהיסטוריה של הז'אנר. אולי זה העולם הפתוח, אולי זה ג'ורג' אר אר מרטין שהשתתף בכתיבת המשחק, ואולי זה פשוט שיווק טוב. אבל האם זה המשחק הכי טוב של המפתחת? כמו במבנה המשחק עצמו, גם ההחלטה הזו תלויה בשחקן. אני גיא מגיימרספק, וזו הביקורת שלנו על אלדן רינג, שנכתבה על ידי בר פרייז. אחרי סקירו הנהדר מ-2019, או הרימיג של דימון סולס בהשקה של הפלייסטיישן 5, פרום סופטוור חוזרים אלינו עם משחק שהציפיות אליו היו בשמיים. זו כנראה הפעם הראשונה שכל כך הרבה חברי צוות באתר שלנו משחקים באותו משחק בו זמנית, וכולם משחקים בדרכים שונות. למרבה הפלא, הרוב הם שחקנים חדשים לז'אנר, שאולי לא שיחקו בו בכלל, ואולי נגעו קצת באחד המשחקים הקודמים, לא הבינו איפה הכיף, ונטשו אותו אחרי שעה-שעתיים. משפט המפתח פה הוא משחקים בדרכים שונות, כי אלדן רינג הוא בדיוק כזה. כשתסיימו את הטוטוריאל ותגיעו לעולם הפתוח, תדברו עם NPC טיפוסי של פורם סופטוור, שספק יגיד לכם מה לעשות, ספק יצחק עליכם, וספק סתם ישאיר אתכם יותר מבולבלים. מנקודה זו, אתן כמעט לבד. אמנם יש סוג של הנחיה לאיזה כיוון צריך ללכת, אבל יש סיכוי לא רע שלא תשימו לב אליה, וזו כנראה האפשרות הטובה יותר. אם במשחקים קודמים של פרום סופטוור הייתה סוג של יד מכוונת, הרי שבאלדן רינג המצב הפוך. הוא לא משחק לינארי, והוא לא רוצה שתשחקו אותו ככה. למעשה, אחד הדברים הראשונים שתראו אחרי הטוטוריאל יהיה בוס רכוב על סוס. אם תנסו להילחם בו, הוא כנראה יביס אתכם בכמה מכות בודדות, מבלי שתוכלו להתנגד, כי אין לכם סוס. בינתיים. הבוס הזה נמצא ממש מחוץ למקום אליו המשחק מנחה אתכם להגיע, אבל הוא שם כדי ללמד אתכם מעט צניעות, ואיך לבחור היטב את הקרבות ואת התזמון שלהם. לפעמים פשוט עדיף לסגת ולחזור אחרי שצברתם עוצמה וניסיון. זה בכל זאת RPG. אם תתקדמו בצורה לינארית בסיפור ותרוצו מהר מדי מבלי לחקור, תזכו לחוויה הלא נעימה שהיא מרגיט, הבוס הראשון של אלדן רינג שמקבל את התואר המושמץ, הבוס הראשון הקשה ביותר במשחק סולסבורן. הקרב המוקדם איתו הבהיר לי שאולי כדאי לי ללכת לנתיבים אחרים בעולם ולהתחזק מעט לפני שאני מראה לו מי הבוס. הסיפור של אלדן רינג נכתב בעזרת ג'ורג' אר אר מרטין. כן, זה שמסרב לסיים את סדרת שיר של אש וקרח שאולי אתם מכירים כמשחקי הכס. זה מסביר למה הסיפור נוכח הרבה יותר מבמשחקי סולס אחרים, אבל זהו עדיין משחק סולס, אז אל תצפו לשורות ארוכות של דיאלוגים או המון קטעים סינמטיים. קטעים כאלה קיימים פה הרבה יותר מבמשחקים הקודמים, והם נהדרים, אבל כדי להבין את הסיפור במלואו, תצטרכו לשוחח עם המון NPCs, לקרוא תיאורים של חפצים, ופשוט להיות חלק מהעולם הנהדר שפרום סופטוור בנו פה. עולם המשחק עמוס בדברים לחקור. הוא מלא בדנג'נים, בהם תוכלו למצוא המון פריטים שיחזקו את הדמות שלכם משמעותית, וכולו פתוח עבורכם כבר מהרגע הראשון. המשחק מאוד מעודד אתכם לחפש ולטייל בכל פינה אפשרית. נשמע לכם מוכר? אז כן, זה ממש כמו ב-Breath of the Wild. אחד החידושים הגדולים שהמשחק מביא לשולחן הסולסבורן הוא אפשרות לרכב על סוס, שתקבלו מאוד מוקדם במשחק, ומאפשר לכם לחצות את העולם במהירות. החשוב יותר, הוא מאפשר לכם להילחם על גבו, או במקרים נואשים, שיהיו לכם רבים מהם, לזמן אותו באמצע קרב כדי לברוח, כל עוד אתם בעולם הפתוח ולא באיזה צינוק. הסוס שלכם, שקוראים לו טורנט אם תהיתם, הוא חלק מפתרונות הנגישות החדשים שפרום סופטוור הוסיפו למשחק כדי להתאים אותו לשחקנים חדשים לז'אנר. חידוש נוסף הוא האפשרות לעשות פסט טראבל מכל מקום בעולם לכל סייט אוף גרייס, שהחליפו את הבונפיירס. גם את הסייטס אוף גרייס תמצאו פה בשפע ובצפיפות גבוהה יותר יחסית למשחקי סולס אחרים. אולי הכי חשוב הוא מיקום נקודות ממש סמוך לבוסים כדי למנוע את התסכול הידוע של למות מולם, רק כדי לרוץ דרך ארוכה מלאה באויבים לפני שתוכלו לנסות שוב. ישנן עוד התאמות למשחק שמראות שפרום סופטוור ממש ניסו להביא קהל חדש. כי מערכת הזימונים החדשה מאפשרת לשחקנים לזמן לקרב מגוון של רוחות, שלכל אחת יכולות מיוחדות משלה. המשותף לכולן הוא שהן תוקפות את המטרות שלכם ומורידות מכם לחץ. המון שחקנים מתלוננים על כך שאין אפשרות לבחור רמת קושי במשחקי סולס, ואלדן רינג לא שונה. אבל הוא כן מאפשר לשחק על איזי. אם כי גם האיזי של אלדן רינג יותר קשה מנורמל במשחקים אחרים. יש דרכים רבות בהם תוכלו להקל על עצמכם, אם תרצו, כגון בניית דמות שמתמחה בקסם, שזה בילד חזק שתמיד היה נחשב לאיזי מוד של משחקי סולס. אפשרות נוספת היא פשוט ללכת ולטייל בעולם ולעלות ברמות, למצוא ציוד חדש ולשפר אותו עד כדי כך שהבוסים לא יבינו מה מכה בהם. זה לא אומר שתהרגו אותם במכה, אבל זה משמעותית יכול להקל על החוויה. באלדן רינג תהנו גם ממערכת קרפטינג חדשה לגמרי, שמאפשרת לשחקנים להכין חפצים בכל מקום על ידי איסוף חומרים מהעולם. באופן אישי השתמשתי בה רק כדי להכין חצים במקום לקנות אותם, אבל זו לחלוטין תוספת מבורכת. שחקני סולס מנוסים ישימו לב מיד שמערכת הקרב ומערכת עליית הרמות מוכרות,
וכשאני אומר מוכרות, אני מתכוון העתק הדבק מדארק סולס עם מעט שדרוגים קטנים אך מאוד משמעותיים. עליית הרמות מתבצעת על ידי הריגת אויבים, צבירת רונות, מה ששחקנים ותיקים מכירים כסולס, ושימוש בהם על מנת להעלות סטטים שיחזקו את הדמות שלכם. באופן אישי, אחרי מערכת הקרב הנהדרת של סקירו וזניחת מערכת הסטטים, קיוויתי שאלדן רינג ילך בכיוון דומה. זה אמנם לא קרה, ובעוד שזה לא פוגע במשחק בשום צורה, זה כן מרגיש לי כמו צעד אחורה במשחק שנחשב, ושווק כטופ של הסדרה, ופספוס הזדמנות לחדש עוד קצת. את מערכת ה-Weapons Art מהמשחקים הקודמים מחליפה מערכת ה-Ashes of War, שמקנה גמישות גדולה הרבה יותר. במערכת החדשה תאספו בעולם סקילים ייחודיים שניתן להצמיד לנשקים מתאימים, ואפילו לשנות את סוג הנזק של כל נשק ונשק. אז אם בא לכם חרב ענקית שתעשה נזק קסום ולא פיזי, לכו על זה. מה שהכי טוב במערכת הזו זה שניתן לשנות את ה-Ashes שוב ושוב ללא הגבלה, כך שתמיד תוכלו לנסות סקילים חדשים ולראות מה הכי אהבתם ובמה הכי מתאים לכם להשתמש. בנוסף, Elden Ring מחזיר מכניקות קרב ותיקות ואהובות ומוסיף עליהן מכניקות חדשות לגמרי. אם תשתמשו בשני נשקים מאותו סוג, נגיד שתי חרבות ישרות, זה יפעיל את הפאור סטנס האהוב מדארק סולד 2, אבל בגרסה משופרת, ויפתח לכם מתקפות חדשות ומיוחדות. לשחקנים הגנתיים יותר שמעדיפים להשתמש במגן, במידה ותחסמו מתקפה בתזמון הנכון, תפעילו את הגארד קאונטר, שהיא מתקפה חזקה עם סיכוי להמם את האויב. סוג של פרי פשוט יותר לביצוע, אם תרצו. כמובן שגם הפרי המוכר נמצא במשחק, אך הוא נחשב ל-Ashes of War, ותצטרכו להטמיע את הסקיל הזה במגן שלכם. כאמור, כל מקום אליו תפנו באלדן רינג נראה מדהים, מושקע, מטורף ומטריד לעתים. וזאת למרות שהמשחק רץ על מנוע מיושן. אם חיפשתם משחק שמציג גרפיקת Next Gen, אולי תתאכזבו לשמוע שהדשא של Horizon Forbidden West שיצא מעט לפניו, ירוק יותר. אך מצד שני, זה לא מה שהמשחק מחפש למכור. המשחק עדיין מראה את היצירתיות והעומק המחשבתי של המפתחים. העולם מלא בפרטים רבים, יצורים שונים ומשונים שהשתמשו במגוון רחב מאוד של שיטות להרוג אתכם, והכל עטוף באווירה אינטנסיבית שמזהירה אתכם לא להוריד את המגננות שלכם, אפילו לשנייה. חוויית הסאונד במשחק עשויה היטב, האפקטים הקוליים מרשימים והדיבוב נפלא. כמו כן, פס הקול של המשחק עושה את העבודה. הוא מכניס את השחקנים לאווירה של המקום אותו הם חוקרים, ובקרב נגד בוסים הוא יקפיץ לכם את האדרנלין. Elden Ring הוא לא משחק לכל אחד, אבל הוא כן משחק הסולס הנגיש ביותר עד כה. גם אם לא התחברתם למשחקים קודמים בז'אנר, ייתכן שתצליחו להתחבר ל-Elden Ring. אולי זה בגלל העולם הפתוח, ואולי זה בגלל פתרונות הנגישות החדשים שעוזרים לכם להבין שמוות זו לא מילה גסה במשחק סולס, אלא חלק בלתי נפרד מהחוויה. כן, יהיו בוסים שיהרגו אתכם שוב ושוב, אבל הסיפוק בלצלוח אותם ואת שאר החלקים במשחק הוא משהו שפשוט אין בז'אנר אחר. אז מה אתם חושבים על הביקורת שלנו על Elden Ring? אתם רצים לשחק בו או שאתם עדיין על הגדר? נשמח לשמוע את הדעות שלכם בתגובות, וכמובן גם אם תירשמו אלינו לערוץ. זה משמעותית פחות קשה מלהביס את מרגיט. ועד הוידאו הבא, יאללה ביי.